על שם טדי קולק, שהיה ראש העיר האגדי של ירושלים, ואזור מלחה, ואתם רואים את הבתים האלה פה באזור הקטמונים ופת, הבתים עם החלונות, מי שמכיר את האזור והתקרב, יראה שכל החלונות שפונים דרומה, חלונות מאוד מאוד קטנים, ועל הגג יש מין כאלה עמדות בטון עם חרכי ירי. זה בתים שנבנו אז, בתקופת הקו העירוני, ככה קוראים לסיפור הזה, שהיה קו עירוני בין ישראל לירדן, וזה מראה, הם נבנו שם לפני, ובאזור הזה גם יושבו כל מיני אנשים שפונו בהמשך מהשכונות התפר, ממילה וימין משה אחרי 67, הם שוכנו באזור הזה, קיבלו פיצוי זעום, והיום כל מטר בשכונות שלהם עולה $1,000,000, כן? סיפור חברתי. אבל רק להמחיש שהיה פה פחד וחשש, מי שנוסע על כביש אחד מסתכל לצד הישראלי, כן? ורואה, אפשר לראות על הגגות של הבתים את העמדות הבטון האלו שהיו בתקופה הזאת. הנה תראו למשל את הכניסה לעיר עם גשר המיתרים, גשר קלטרבה, ומנצנץ לו שם בצורה אלכסונית כזאת. זאת הכניסה לירושלים. ותלכו ימינה ותראו את הבניין הגדול, את קראון פלאזה עם מרכז הקונגרסים, בנייני האומה, ותרדו ותראו שם שדה פתוח, ובצד הימני של השדה הפתוח הזה עומדת לה הכנסת, כן? הפרלמנט הישראלי. וכל מרכז העיר באמת ברור לכם למה המקום, זאת אומרת, למה המקום הזה כל כך חשוב. והנה תסתכלו לאיפה שאני מצביע. אני מצביע לאזור הר הזיתים. אתם רואים 3 מגדלים, כנסייה הרוסית, אוגוסטה ויקטוריה באמצע, ומשמאל הר הצופים. גם שם זה ירדן. ובאוגוסטה ויקטוריה, דרך אגב, בהר גילה יושב קצין ארטילריה ירדני, וגם באוגוסטה ויקטוריה יושב הקשה הירדני הנוסף, קצין שיתוף ארטילריה, הקשה, והם בתיאום חולשים על כל ירושלים. והנה לכם, המצב בעיר היה קשה. ולפני 67 כמובן היו פה, זה אני מכיר מחומר קריאה כמובן, אני אישית לא הייתי פה, אבל אומרים שהיה מצב קשה, שלא הייתה תחושה של עוצמה כמו היום, אלא היו כל מיני בדיחות, האחרון שיוצא שיסגור את האור, כן, כאלה, זו הייתה התחושה. ולכן כחלק מהמצב הזה מחליטים שבירושלים חייבים לשנות את המציאות. כמובן גם, אפשר לסוף, שעל פי ההסכם עם ירדן, ליהודים היה צריך, מגיעה גישה למקומות הקדושים, וזה לא התקיים בפועל. יהודים לא יכלו ללכת ולהגיע לעיר העתיקה ולכותל. אוקיי, אז לכן מחליטים, נקים ועדה, נשנה את המציאות בירושלים. כמו שאמרתי, לא סיפחו את הגדה המערבית, אבל הוועדה מחליטה. אנחנו נגדיל את השטח המוניציפלי של ירושלים, ונוסיף עוד, העיר המערבית הייתה 35 קילומטר רבוע. כן, מה שאתם רואים פה בגדול, קצת פחות, במפה שלכם עכשיו, כן? השטח של העיר, 35 קילומטר